מקבל את כל מה שאתה רוצה, הרבה יותר גרוע לך, כי אתה רואה שאתה כבר אותו למה לצפות ונשארת עם הבעיה. כן, אבל לפעמים זה כמו ש... לפני שהלכת לכל הרופאים בעולם, לפני שהלכת לכל הרופאים בעולם, היית אופטימי, אמרת עכשיו אני אלך לכל הרופאים בעולם, אולי רפו אותי. ולאחרי שהתחלת כבר לסיים את כל הרופאים בעולם, אתה עדיין רואה שאתה תקוע עם המחלה, בפרט אחרי שכבר סיימת את כל הרופאים. אז מצוין. אתה בא ואומר לך... לא, כי לא בין... אבל שנינו יודעים שלא באמת בן אדם מגיע עד הסוף. מי שיודע? עכשיו בוא נסביר את זה אחרת. ואז היה עוד טיעון שאומר כזה דבר. כדי שבן אדם יסבול בגיהנום, הוא צריך... מה צריכים לעשות לו? לגרום לו לתת לו ביקורים בגן עדן, נכון? אם רק בגיהנום, אז זה לא רע לו. אז אתה אומר, כדי שיהיה לך רע בגיהנום, צריך להוציא אותך לחופשות בגן עדן. וכדי שיהיה לך טוב בגן עדן, מה צריך? צריך להוציא אותך לחופשות סיבובים בגיהנום. כי אם אתה כבר תהיה בגן עדן, אתה יודע שטוב לך. אז מה הוא אמר לו, מה נכון? אבל אתה תהיה הרבה זמן בגיהנום, ואת החופשות עושה בגן עדן. ואני, כל יום אני בגן עדן, את החופשות אני עושה בגיהנום. אמרתי לו, גם זה לא נכון, למה זה לא נכון? בוא נגיד לדוגמה שאתה נמצא 10 שנים רצוף בגן עדן ושבוע בגיהנום. אתה לא ממש נהנה בגן עדן, כי לא ממש חסר לך, כי לא ממש חסר לך גן עדן. כדי שאתה ממש תהנה בגן עדן, אתה ממש צריך להיות בגיהנום לפני כן. זאת אומרת שהוא שהיה 10 שנים בגיהנום, היה דקה אחת בגן עדן, מרגיש כל כך טוב, יותר טוב מאוד שכל הזמן... מה? עכשיו, וגם להפך. אם אני אהיה רק קצת בגן עדן, אז זה גם לא כל כך רע בגיהנום. כדי שיוכלו להתעלל בי בגן עדן, יצטרכו לתת לי הרבה סיבובים בגיהנום. בגיהנום יצטרכו לתת לי הרבה סיבובים בגן עדן. כך אתם בסופו של דבר, זה לא משנה בכלל. כדי שיוכלו, ואמרתי לו, ונגיד שירצו לקדם אותך בגן עדן. הרי גם בגן עדן אפשר להתקדם. נגיד שירצו לקדם אותך, מה יצטרכו לעשות לפני כן? לתת לך רע כל כך גדול, כאילו כמה שטוב לך, יצטרכו לעשות רע יותר גדול, כדי לתת לך טוב יותר גדול. כאילו כל מה שיש לך טוב יצטרכו לקחת לך אותו, ויש לך כל כך רע, אז אתה טוב יותר גדול ממנו. ולי, אם נגיד אני בגיהנום ירצו לעשות לי יותר, מה יצטרכו לעשות? לתת לי טוב יותר גדול ממנו, אז עוד פעם להפוך אותו דעה. בקיצור, אין דבר כזה גנב וגן עדן. תמיד מה שיש לך אתה רוצה, ואז אתה רוצה משהו אחר, ואז זה מתהפך. הבנו את העניין? היה יותר פשוט להבין שיש גן עדן ויש גיהנום, ואתה תמיד בשניהם. כי זה יותר אמיתי. הוא אומר, עזוב, אין, אני אומר שיש. עכשיו, מה ההבדל? בא בן אדם דתי, אומר לו, ישלחו אותך לגיהנום. מה הוא עושה? הוא אומר לו, עזוב, אין גיהנום, אין גן עדן. מה הדתי אומר? מה הדתי אומר? הדתי אומר, עזוב, זה משוגע. הוא לא מכר את התורה, הוא לא שמע את הסיפורים של הזה. הוא לא מת, אתה לא יודע, יש הוכחות שיש גיהנום, יש אנשים שחזרו משם וזה. אני אמרתי לו, נכון. יש גיהנום, יש גן עדן, נכון, אבל אני אספר איך המנגנון עובד. עכשיו, רגע, רגע, ואז בוא נמשיך את הסיפור, ואז הסיפור המשיך שאותו בן אדם אמר, לא, אלוהים הוא כל כך טוב שהוא יכול לתת לי גן עדן בלי לעשות לי לפני כן סיפורים בגיהנום. אמרתי לו, באמת? זאת אומרת, אתה יכול להרגיש טוב בלי להרגיש רע. אז אמרתי לו, אם אתה יכול להרגיש טוב בלי להרגיש רע, אז זה כבר לא הטוב הרע שלנו. כי הטוב שלנו זה רק שלפני כן חסר לך. טוב זה חיסרון. אז אתה אומר, אלוהים הוא כל כך טוב שהוא ייתן לי טוב שאין בו חיסרון. אמרתי לו, אבל אם זה לא הטוב הרע שלנו, למה אתה אומר שזה טוב? תבין, אתה מתאמץ כל כך הרבה למשהו שאתה אפילו לא יודע שהוא טוב, אולי הוא בכלל רע. אולי אם אין לך שום חיסרון זה בכלל רע. כי אם יש חיסרון, אז זה בכל מקרה רע. ואם אין חיסרון, מי אמר לך שזה טוב? אולי זה רעות אותו דבר. כן, אל תגיד, מה אתה יודע? הבנו את הנושא. ולא רואה לך, כאילו שכנע אותו, כאילו מדבר איתו. ולמה אתה מניח שרציתי לשכנע אותו? כי אני אמרתי, אם אני צריך לשכנע אותו... למה? כי אני שם דוגמה, אני לא... אולי אני צריך לשכנע אותך? אני לא מדבר עם הקירות. אני לדוגמה כן מדבר עם קירות. היום הייתה אחת בפייסבוק שכתבה, רק אנשים טיפשים הולכים לשאוב מים ובירות ריקים. עכשיו, אני בן אדם טיפש, כמו אלוהים. מנסה לתקן את איפה שאין בעיה. עכשיו. אם בן אדם חכם כמוך... לא חכם. טוב, אם בן אדם טיפש כמוך, אם היה רגיל, אם היה רגיל כמוך, הוא אומר, אבל מה ההיגיון? למה שהוא יתקן? בעיה שלא קיימת. אבל אני כל כך טיפש, שאפילו לא מבין את השאלה שלך, אני רוצה לתקן בעיה שלא קיימת, אז אני מתקן בעיה שלא קיימת. אתה עושה לי את הרב אמר. ברגע זה, אני שמח שהזכרתי לך את הרב אמר לצפק. דמגוג. וברגע זה, אני רוצה לגלות לך שאני גם דמגוג. הבנת? תודה. בבקשה.